מכובדיי, חבר הכנסת אופיר סופר, שר העלייה והקליטה, האלוף במילואים דורון אלמוג, יושב ראש הסוכנות היהודית, יעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, הגברת אמירה אהרונוביץ', מנכ"לית הסוכנות היהודית, אביחי כהנא, מנכ"ל המשרד לעלייה וקליטה, נתן שרנסקי, המיתולוגי לשעבר יו"ר הסוכנות היהודית ורעייתו אביטל, זאב ביילסקי, לשעבר יו"ר הסוכנות היהודית וראש עיריית רעננה, הנהלת אולפן עציון בראשותה של זיו אברהם היא אחת ומיוחדת, בוגרות ובוגרי אולפן עציון מכל המחזורים ובני המשפחות שלהם, חיילות וחיילים יקרים ואהובים, מכובדיי כולם. אני מודה לכם על הזכות לברך אתכם במעמד הזה, לציון 75 שנה על אולפן עציון. וואו, אולפן עציון שפועל עבור העולים כמעט מרגע ההולדת שלהם מחדש, וההולדת שלנו מחדש כעם ריבוני בארצו, הוא ביטוי מובהק לתקומת העם בישראל. האולפן הזה משמש כבר שנים כשם נרדף לשער, שער העלייה שנפתח עבור רבים, לא רק לשפה העברית, אלא גם לקליטה בתוככי החברה הישראלית. אתם שותפים מלאים לבניין האומה, ועל כך אני מברך אתכם בכל ליבי, ומוקיר אתכם, נשות ואנשי האולפן, כל מי שעוסק במלאכת קליטת העלייה, ממשרדי הממשלה והמוסדות הלאומיים, הסוכנות היהודית, ארגוני החברה האזרחית השונים, על כך שאתם נרתמים לחזון ולמעשה. מכובדיי, הביטוי העברי הקדום עלייה, שנותר בשימוש עד ימינו, משקף עד כמה ייחודי המעשה של יהודי שעובר לישראל. זהו בעיניי אחד המושגים הכי מרגשים שהעניקה לנו שפה העברית. כי הוא לא סתם הגירה, immigration. הוא עלייה, עולים, שלב אחר שלב, למקום גבוה יותר. העלייה לישראל והחיים בה הם זכות גדולה. וזכות לא פחות גדולה היא להיות לעולים מה שאולפן עציון עבורם, לעזר ולמורה דרך. כמי שזכה להכיר ולהתרגש עמוקות מקרוב מהעשייה המופלאה שלכם, אני מודה לכם ברמה האישית על פועלכם ארוך השנים ועל תרומתכם לקליטת העלייה ולתחיית האומה והשפה. יחד איתכם אני מתפלל, זועק ומייחל לשובם הביתה במהרה של אחיותינו ואחינו החטופים, כחלק מהברית העליונה ביותר בין המדינה לאזרחיה. אני מתפלל יחד איתכם לרפואת הפצועות והפצועים בגוף ובנפש, ולהצלחתם ושלומם של חיילות וחיילי צה"ל וכוחות הביטחון, ולשובם של כל העקורות והעקורים מצפון ומדרום לביתם. אני מאחל לכולנו שתכלה שנה וקללותיה, ושנזכה לשנה של בשורות טובות, ישועות ונחמות. בהצלחה רבה אולפן עציון.